Genèse 38, 1 à 5. Vayéba'et, haï, vayérad Yehuda, me'et, echav, vayéad, ad-ish, ad ushmohira, vayar, sam Yehuda, bat-ish, kenaani, shua. ויקחיה, ויבוא אליה. ותהר, ותילד בן, ויקרא את שמו ער. ותהר עוד, ותילד בן, ותקרא את שמו עונן. ותוסף עוד, ותילד בן, ותקרא את שמו שלה. והיה ויחזיב. « Belideta de ta Yehuda »« isha le er Ushema tamar Vayehi er bechour Yehuda »« rabbe adonai ba adonai

לבלתי נתן זרע לאחיו. ויירע בעיני אדוני אשר עשה, וימת גם אותו, ויאמר יהודה, לתמך קלטו, שבי אלמנה ותאביך, עד יגדל שלה וני, כי אמר פן ימות גם הוא כה. אחיו, ותהיה לדת ותשב בית אביה. וירבו הימים, ותמות בתשועה אשת יהודה, וינחם יהודה, ויעל על גוזזי צונו וכי רע ראו. אהדולה מתמנתה, ויגד לתמר לאמור, הנה חמיך, עולה תמנתה לגוז צונו, ותעשר בגדי על מנותה, מעליה, ותכס בצעיף, ותתעלף, ותשב בפתח עיניים, אשר על דרך תמנתה, כי ראתה, כי גדל שלה, והיא לא ניתנה לו לאישה. ואירי היהודה ויחשביה לזונה, כי חיסתה פניה, ויתליה אל הדרך, ויאמר, הבנה אבוא אלייך, כי לא ידע, כי חלתו היא, אומר, מה תיתן לי, כי תבוא אלי, ויאמר אנוכי, השלח גדי עזים מן הצאן, ותאמר, אם תיתן ערבון, עד שלחיך. ויאמר, מה הערבון אשר ייתן לך, ותאמר, חותמך ופציליך, ומתך אשר בידך, ויתן לה, ויבוא אליה, ותהר לו, ותקום ותלך, ותשר ציפה מעליה, ותלבש בגדי אלמנותה, וישלח יהודה את גדי האיזים ביד ראו. האדולמי לקחת העירבון מיד האישה ולא מצא.